שלום חברים, היום אנחנו בסרטון חדש לערוץ שלנו שקוראים לו סמיילרקט. אז כן חברים, אנחנו חוזרים לערוץ. אז כן, נועם, מה יש לך להגיד? אז מה קורה אנשים? כאן נועם, אני השותף לערוץ של... אני השותף, זה ערוץ משותף, הרבה דברים משותפים, משחק משותף, גיימפליי משותף, סתם. אני נועם, היה לי ערוץ בעבר, פרשתי ממנו כי לא רציתי אותו כבר יותר, אבל לא הייתה לו כמות רבה של סאבים, אז רציתי לעשות ערוץ משותף עם תומר, אז יאללה בואו נתחיל. כן, אני מקווה שתהנו מהמשחק שלנו עכשיו. אנחנו משחקים 1 נגד 1. כן, אז יאללה, תהנו. מה זה תעיף תן? הוא נכנס. תעיף אותו אחי. ואם אתה רוצה, אתה יכול גם שהוא יישאר, כאילו שזה יהיה כוחות. אוקיי. דנג. חכה, הוא רוצה לקחת אותה או? אוקיי, קח לו, אני לא הורג. אוקיי, לקחת. אל תכוון אחי. יואו. שיט. יואו, אני מפספס. שנייה, אני מתאים. טרללי, למה אתה מכוון אחי? מה אמרת? שאני... איכס, יא מגעיל. למה? יואו, נועם, יצאת מגעיל. הצבת אילנו, אוקיי? לא. טוב, נועם, רוצה סכינים? לא, יש לך סכין יותר טובה. נו, מה אכפת לך? זה מוריד אותו דמג'. נשבע שלו. טוב, נו, בוא סכין, נשבע שכן. סבבה. רגע, תעיף את האור. אין לי ארופ, אתה יכול לראות. חכה. תעיף את הארופ שלך. פאק. כמה יש לך? כמה יש לך? יש לי 35. לא. יש! היה לך דיגל אחי, למה אתה משחק מסריח? אני לא הרגתי, השתמשתי בו. טוב, אז מה אתה רוצה עכשיו? רוצה 360 נוטסקופ? יאללה. טאק מי. מה אתה אומר את זה אחי? לא יפה. טוב. יאללה, איפה אתה? חמודי. יאללה פתח. סתם. חס וחלילה. הופה. 360 נוטסקופ! נייס דיבור. אתה יודע שזה מה שאתה צריך לעשות אחי. יש לי לאגים, איכס פשוט. אתה צריך לעשות 360 אחי. וואלה, טיבק. טוב, עוד הפעם, אבל תעשה 360. תסתובב כן, קודם סיבוב ואז. זה לא באמת בחיים, זה קורה, אתה לא מרגיש ככה. אחי, אבל ככה